שלום לכם הורים יקרים, אני שמחה שבחרתם להוריד את המדריך. אני ממליצה לכם בחום לקרוא אותו היטב, והכי חשוב, ליישם. המדריך יעזור לכם לפתור הרבה בעיות מול הילדים. יעזור לכם להיות הורים טובים יותר, וליהנות מחיי משפחה מאושרים. תלמדו איך מתמודדים עם חוסר תקשורת בבית, עם חוצפה, תעוזה, חוסר הגבולות ועם אובדן הסמכות ההורית. הילדים של היום רגילים לקבל הכל תכף ומיד. הם רגילים לקבל כמעט הכל בלחיצת כפתור, ולא תמיד מוכנים לשמוע אותנו ההורים. כמה פעמים כבר שמעת מהם, עזבו אותי, ככה בא לי, נמאס לי מהבית הזה. אתם לא מבינים כלום, אתם זקנים. כמה קשה להצליח לקבל מהם שיתוף פעולה. האתגרים הקשים האלו וההתמודדות איתם מקשים מאוד ועשויים להרוס את כל המרקם המשפחתי. זה פוגע בביטחון העצמי שלנו כהורים, פוגע לנו בזוגיות וביכולת שלנו להנהיג אותם ולחנך. בגלל זה לא פעם, במקום לפתור את הבעיות, התגובות שלנו רק מחמירות את המצב ומגדילות את הקרע והריחוק בינינו לבין הילדים. שלום, שמי אריאל ביטון, אני יועצת זוגית ומדריכת הורים ובעלת ניסיון מקצועי של למעלה מ-30 שנה בחינוך. אני מאמינה שכדי להצליח להתמודד עם האתגרים החינוכיים שיש היום, צריך ארגז כלים מפותח ומגוון. הורים רבים שמגיעים אליי לקליניקה לייעוץ והדרכה מגלים אצלי שיטות רבות ומועילות שעוזרות להם להתמודד ולפתור את בעיות החינוך מול הילדים. בעקבות ההדרכה הם הצליחו לשפר את התקשורת ולהשיג שיתוף פעולה מלא מהילדים. הבית נרגע והפך למקום שכיף להיות בו. אני רוצה להזמין אתכם הורים יקרים, לבוא אליי לקליניקה לפגישת ייעוץ בשווי של 400 שקלים. אבל אשמח להעניק לכם אותה במתנה כהוקרה על זה שהורדתם את המדריך. בפגישה נדבר על הצרכים שלכם, ואני אעזור לכם למצוא את הכלים המתאימים שיעזרו להתמודד בצורה המיטבית ביותר עם האתגרים מול הילדים, כך שתצליחו לבנות איתם תקשורת בונה ואוהבת, ולגרום להם לשתף איתכם פעולה. כמו הורים רבים שהיו אצלי בקליניקה, ועשו מהפך בתקשורת עם הילדים שלהם, מהפך אמיתי בבית. שימו לב, הפגישה הזו היא בחינם, אבל אני נותנת אותה רק ל5 הנרשמים הראשונים. מחכה לכם.